בוקר טוב, אני שירלי. ‫אני אלמד היום שיר מקטגוריית ימי הביניים. השיר "כותנות פסים", שכותב משה אבן עזרא. ‫נלמד את מאפייני השיר, כמובן את התוכן שלו, ‫האמצעים האומנותיים, התרומה של האמצעים האומנותיים ‫והקישוטים. ‫להבנת משמעות השיר. ‫ונתחיל קודם בקצת להכיר את המשורר שאותו נלמד, ‫ששיר אחד שלו נלמד. ‫חי בין השנים 1055 ל-1140, ‫נולד בגרנדה למשפחה יהודית ‫מכובדת ומבוססת, ‫וזכה להשכלה מקיפה ‫גם בתחום היהדות ‫וגם בתחום המדע והתרבות הערבית. איש שנחשב למאוד משכיל, ידען גדול. ב 1090 חרבה קהילת גרנדה בספרד, ואבן עזרא, יחד עם מרבית יהודי העיר, נמלטו. הוא נותר בודד מכל משפחתו עד יום מותו, ‫בעצם ברגע שכבשו את העיר המוסלמים, האדוקים, הקנאים, Uh, הקהילה, הקהילה היהודית נמלטה מגרנדה, ובעצם מאז הוא לא זכה לראות את המשפחה שלו, את הילדים שלו, בין היתר, עד יום מותו. אבל למרות הבדידות שלו ולמרות הגלות המאוד קשה שהוא עבר, המשיך לכתוב שירה ופילוסופיה ונחשב לאחד מגדולי דורו. Uh, אבן עזרא כתב את ספר העיונים והדיונים, נקרא גם ספר שירת ישראל. שעוסק בכל מאפייני השירה שהיו בשימוש בתקופתו. כתב שירי קודש וחול, ורבים משיריו עוסקים ביופיו של הטבע. אנחנו נלמד את אחד משירי הטבע היותר מוכרים ויפים שלו. והשיר הזה, "כותנות פסים", הוא שיר טבע, ‫שבסופו, ממש בבית האחרון, אנחנו רואים שהוא... הופך לשיר יין. זאת אומרת, יש פה איזושהי תפנית, ואם ככה אני אנסה להתייחס לנושא בגדול לנושא השיר, אז אנחנו יכולים לראות בשיר הזה שהמשורר מתאר את תהליך ההשתנות שחל בטבע עם תחילת האביב. זאת אומרת, הוא מתאר את... Uh, הפריחה המחודשת או את הטבע המתפתח uh, מחדש עם תחילת האביב, באמצעות תמונה מטאפורית. כל מרכיבי הגן, אנחנו אחר כך נראה אם זה הגן והעצים, uh, הפרחים, ממש כל מרכיבי הגן, מואנשים, מהמילה האנשה, לנסיכים ולבני אצולה. המתקשטים נרגשים לקראת פריחתו של מלך הגן, השושן. כלומר, כל ההתחדשות או כל החגיגיות הזאת שנוצרת בגן באמצעות האנשה היא לכבודו של מלך הגן, הוא השושן. השושן מוצג כמי ששוחרר מהכלא ועל כן קורא המשורר לכולם לחגוג ולהרים לכבודו כוס יין. זה בגדול הסיפור. של השיר, או הסיפור, עלילת השיר, אם אפשר לומר את זה. בסופו של השיר, הנימה החגיגית נשמעת מאיימת, אבל בעצם מדובר באיזושהי הגזמה שיש בה הומור. אנחנו תכף נקרא את השיר וממש נעבור בית בית, נראה איך הוא בונה את השיר בצורה הדרגתית, עד לכדי הנימה המשתנה הזאת בסוף, וגם נושא השיר שמשתנה בסוף. ‫אז זה השיר, נקרא אותו פעם אחת בשלמותו, ואחר כך אנחנו ננתח בית בית. ‫כותנות פסים לבש הגן, ‫וכסות רקמה מדי דשאו. מעיל תשבץ, עתה כל עץ, ולכל עין הראה פלאו. כל ציץ חדש לזמן חודש, יצא שוחק לקראת בואו. ‫אך לפניהם שושן עבר, כי על הורם כסאו. ‫יצא מבין משמר עליו, וישנה את בגדי כלאו. ‫מי לא ישתה אינו עליו, ‫האיש ההוא ישא חטאו. ‫אז ככה אנחנו כבר רואים, לפני שניכנס אה, לעומק שלו, אנחנו רואים שיש פה איזושהי הפרדה בין... כל בתי השיר לבין הבית האחרון. שימו לב למילים איסה, חטאו, שימו לב לסימן הקריאה בסוף. כלומר, יש כאן איזושהי תחושה שכל האווירה החגיגית שנוצרת לכל אורך השיר משתנה בבת אחת למשהו שהוא, אה, יש בו אולי טיפת תוקפנות או איזשהו איום או רצון להפחיד. אנחנו אה, תכף נבין את זה יותר לעומק. אפשר לחלק את השיר הזה לשלושה חלקים. בתים אחד עד שלוש, כלומר בתים אחד, שתיים ושלוש, אנחנו ניתן לראות בהם איזושהי הכנה, אוקיי, לקראת ההתרחשות המרכזית של השיר, אוקיי, שזה יבוא בחלק השני, ובהכנה הזאת מתמקד המשורר בתיאור הגן ומרכיביו. שוב, הגן והעצים והדשא והפרחים והם כולם מתקשטים ומתארגנים ומתייפים לכבוד האירוע המרכזי שמגיע בחלק הבא. בתים 4 עד 5 לא סתם הם במרכז השיר, לב-ליבו של השיר, ההתרחשות המרכזית, הופעת השושן ופריחתו. אוקיי, okay, כלומר, כל ה... הכנה הזאת, או כל המסגרת הזאת, היא לשם יציאתו, פריחתו המחודשת של השושן, שלו מוקדשים שני בתים בשיר, כי הוא מרכז השיר. בבית שש אנחנו רואים את השינוי, תוצאות ההתרחשות. הדרישה לשתות יין, להרים כוס של יין, לכבוד הגן המתחדש, ובמיוחד לכבוד אה, פריחתו המחודשת של השושן. ‫אז אה, שלושה חלקים לשיר, בתים אחד עד שלוש, ארבע עד חמש ובית שש, כשהחלק המרכזי הוא עיקר השיר, או לכבודו בעצם כל ההכנות. אז נתחיל קודם כל בבית הראשון. ‫כותנות פסים לבש הגן, ‫וכסות רקמה מדי דשאו. אז קודם כל, אם אנחנו... אתם יכולים לראות פה בתמונה מהו גן או מהו טבע בימי הביניים, ואנחנו יודעים שבימי הביניים ‫יופיו של הטבע... הוא דווקא בגן המהונדס, בגן שיד אדם יצרה, ולא בטבע הפראי. כלומר, יופיו של הטבע הוא דווקא הם, אותם גנים שיד האדם יצרה. אנחנו יכולים לראות דוגמאות לזה, גני ורסאי, גני הבהאיים בחיפה. אלה גנים מהונדסים שיד אדם יצרה, ובימי הביניים זה הטבע. שאותו הם מעריכים, וזה ייחודו. אנחנו יכולים לראות <קודם>, קודם כל התייחסות בבית הראשון לשני מרכיבים בגן. החלק הראשון מתייחס לגן בכללותו, האופן כללי, ואילו החלק השני, הסוגר של הבית, אנחנו מתייחסים לדשא. כלומר, אנחנו מצטמצמים קצת יותר אם חלק הראשון מתייחס לגן בכללותו, חלק השני מתייחס למרכיב יותר ספציפי שזה הדשא. הגן מתואר בשיא תפארתו, לבוש כותנות פסים וקשה להימנע מההשוואה לכתונת הפסים שלבש יוסף המקראי. אז קודם כל אנחנו יכולים לראות כאן איזושהי... תמונה מטאפורית כמובן, המבוססת על האנשת הגן. הרי הגן והדשא לא באמת מתלבשים, אלא בני האדם מתלבשים. אבל שימו לב, המשורר לוקח את אה, הבגדים המהודרים, אם זה קטונת הפסים של יוסף, שאנחנו יודעים אה, שהיה בנו האהוב של יעקב, אנחנו גם יודעים שקטונת הפסים עוררה את קנאת אחיו. כלומר, לגן אה, משויכת כתונת הפסים שמעוררת איזושהי התפעמות, וגם מעוררת אהבה, ממש כמו שיוסף עורר אהבה באביו. אה, אנחנו יכולים לראות כאן למעשה שתי תמונות שמשלימות אחת את השנייה. הגן לבוש כותנות פסים, מעורר פלאה, פליאה, סליחה, אהבה, קנאה, כמו שהסברתי. אה, בתמונה השנייה, אנחנו רואים את כסות הרקמה, הבגד הרקום, שמשוייך לדשא. כלומר, הדשא לובש או עטוף בבגדים רקומים, באמת בגדים חגיגיים יותר, שמשוייכים לנסיכים, לבני אצולה, לימי חג, לא לימי חול. והנה אנחנו רואים כאן איזושהי התקשטות של הגן ושל הדשא לקראת אירוע מאוד חגיגי. ואמרתי כבר קודם שהבתים 1, 2 ו-3 הם המסגרת. יש איזושהי הכנה, איזושהי התכוננות שאנחנו לא כל כך מבינים מן ההתחלה לכבוד מה כולם כל כך מתייפים ומתלבשים בצורה חגיגית. הבית השני, מוקדש כולו לעץ. עכשיו, העץ מטבעו הוא הגבוה ביותר, הבולט ביותר. זאת אומרת, הוא תופס מעט מרחב בשטח, אם הדשא תופס את המרחב אה, הגדול יותר, ‫אז אה, העץ תופס מעט מקום, אך אה, הוא בולט בגובהו. ולעץ משוייך מעיל התשבץ. הנה, יש פה שוב ארמז מקראי. מעיל התשבץ... היה מעיל שלבשו הכוהנים רק באירועים חגיגיים, כלומר לא אה, בגדי החול שלהם, אלא בגדים חגיגיים שנלבשו באירועים מיוחדים. אז אחרי שתיארנו, אה, ‫שמשורר תיאר את הגן, הוא מעניש, מעניש את ‫את העצים הלובשים מעילי תשבץ, בגדם המפואר של הכוהנים, שלבשו אותו באירועים חגיגיים בלבד, כפי שאמרתי. שימו לב, העץ לבוש בבגדים מפוארים, בגדי מלכות, הוא מתפאר ביופיו, הוא משוויץ ביופיו, הוא מודע לזה שהוא מעורר את התפעלות כל המתבוננים בו, וגם פה אנחנו יכולים לראות את ה... הכנה של העץ, יחד עם שאר מרכיבי הגן, לקראת איזשהו אירוע שאנחנו תכף ניכנס אליו. והנה בבית השלישי, ההתמקדות היא בציצים. הציצים הם פרחים קטנים. כל ציץ חדש לזמן חודש יצא שוחק לקראת בואו. שוחק הכוונה צוחק. חילופי הסין וצדיק מוכרים לנו מימי הביניים, בימי הביניים השתמשו בסין, בעברית בת ימינו, אנחנו משתמשים בצדיק, כך שהשוחק זה בעצם צוחק. כל ציץ חדש לזמן חודש, זאת אומרת אנחנו יכולים לראות איך הפרחים המתחדשים עם בוא האביב ממלאים את הגן בצבעוניות, באיזשהו קסם, ואנחנו יכולים לראות בזה איזשהו דמיון או מטאפורה לילדים קטנים שממלאים את האווירה, את החלל, בצחוק שלהם, בשמחה שלהם. הם קטנים, הם צבעונים, הם ממלאים הם באושר. וממה שמחים כל כך גם הפרחים הקטנים, על מה הם צוהלים כל כך ושמחים כל כך לקראת בואו. שימו לב שהבית הזה מסתיים בלא נקודה, אלא לקראת משהו שתכף הולך להגיע וכולם מאוד נרגשים לכבודו. עד כאן ראינו את המסגרת. אז הגן כולו מתקשט. לקראת האירוע החגיגי, הגן לבוש בטונת פסים או כותנות פסים בדומה ליוסף המקראי, הדשא לבוש בגדים רקומים, מדים רקומים, חגיגיים. בהמשך ראינו... את העצים המתפארים ביופיים לבושים מעילי תשבץ, ומה שסוגר את המסגרת או את ההכנות, אלה אותם פרחים שממלאים את השטח בצבעוניות וססגוניות, וממלאים את החלל באיזשהו עושר בדומה לילדים קטנים. אנחנו יכולים להסתכל על כל התמונה המטאפורית הזאת, ‫כל איזושהי תהלוכה של, נצ... של נסיכים, של בני אצולה, שמתכוננים לקראת משהו שאנחנו לא ממש יודעים מהו. אנחנו תכף נבין אותו, כי בתקופה הזאת גם, קורית גם איזושהי התרחשות חשובה, ואנחנו בשלב הזה נצא להפסקה, ותכף נגיע להתרחשות המרכזית, שזה החלק השני של השיר. אוקיי, נתקדם לבית ארבע. אנחנו מגיעים עכשיו לחלק השני של השיר, שהוא ההתרחשות עצמה, או הסיבה שלכבודה הגן התקשט והתכונן. שימו לב שהבית הזה נפתח במילה אח. "אח לפניהם שושן עבר מלך כי על הורם כסאו". ‫אנחנו יכולים לראות פה שוב ‫במרכז את האנשה, ‫במקרה הזה, האנשת השושן. ‫הבחירה במילה אח בפתיחת הבית ‫היא לשם קישור ‫לשלושת הבתים הקודמים. ‫היא מה שהופכת את כל ההתקשטות ‫של הגן לאיזושהי הכנה ‫לכבוד האירוע החגיגי והחשוב ביותר, ‫פריחתו של השושן. ‫השושן... נתפס כמלך הגן, הוא הפרח הצבעוני ביותר, הריחני ביותר, וגם פריחתו היא מאוד קצרה. כלומר, כולם מחכים לרגע הזה שבו הוא ייפתח ויראה את יופיו או יקשט את הגן כולו בנוכחות שלו. ואנחנו יכולים לראות כי... כל ההכנה הזאת או כל התהלוכה הזאת של הגן, והדשא, והעצים והפרחים, הם לכבודו, לכבוד הרגע הזה שבו השושן פורח, יוצא מתוך העלים שלו, תכף נראה את זה. והשושן הזה מתואר כאן כמלך, מלך הגן, המורם מעל כולם, כאילו... הרימו אותו על כיסא הוד מעלתו. כלומר, יש כאן אה, באמת התייחסות אל השושן כאל מלך עם כל הגינונים שמסביב, כמו שאנחנו רגילים אה, להעניק למלך. בבית אה, הבא אנחנו רואים התייחסות נוספת אל השושן, הוא הרי מרכז ההתרחשות שלנו. Ee, בש... ‫בבית הזה יצא מבין משמר עליו וישנה בגדי כלאו. הפריחה שלו, פריחת השושן, מתוארת כאילו הוא יצא מתוך הכלא, בית הכלא, והחליף את בגדי האסירים בבגדי מלכות צבעוניים ועזים. יופיו מוצג במלוא הדרו. מהו משמר העלים? העלים שעוטפים את השושן אה, בתקופת הסתה, והחורף, ופתאום בבת אחת אה, נפתחים עליה כותרת והוא אה, יוצא במלוא הדרו. העלים שסוגרים אותו, אפשר לראות אותם אה, בשתי צורות. מצד אחד, אלה העלים ששומרים עליו כל החורף עד לרגע הנכון שבו הוא יוצא, אבל זה גם... מזכיר לנו את uh, השומרים, כמו כאילו הם שומרים על אסיר, הם עוזקים אותו, הם חוסמים אותו uh, בכל תקופת החורף והסתיו, ואז בבת אחת הוא משתחרר מהכלא הזה, ממשמר העלים האלה, ויוצא uh, בבת אחת. וכשהוא יוצא בבת אחת, זה רגע מרגש לגן כולו. והנה אנחנו מגיעים לבית השישי והאחרון, מי לא ישתה יינו עליו, אם ראינו קודם את המילה עליו במשמעות העלים שסוגרים אותו, כאן אנחנו רואים מי לא ישתה יינו עליו, כלומר לכבודו, ניתן לראות כאן צימוד מלא, עליו ועליו, כשבפעם הראשונה מדובר על העלים שלו, ובפעם השנייה מדובר על המילת היחס על, כלומר לכבודו. מי לא ישתה יינו עליו, האיש ההוא ישא חטאו. אנחנו יכולים לראות את הבית האחרון כתפארת הסיום. תפארת הסיום, תפקידה לשנות את נושא השיר, או להפוך אותו. אם לאורך כל השיר הייתה איזושהי תמונת טבע, או התייחסות לטבע המתחדש עם בוא האביב. בבית האחרון אנחנו רואים את הקריאה של המשורר, וזו לא סתם קריאה, זו דרישה של המשורר, להרים כוס יין לכבוד הטבע המתחדש, במיוחד לכבוד השושן, שכולם כל כך חיכו לרגע הזה שבו הוא יוצא. השיר מסתיים בקריאה ללגום יין לחיי המלך החדש, השושן. הנה המלך יצא. ממשמר הכלא, ולכבודו נרים כוס של יין. אבל שימו לב שהנימה בסוף משתנה. מי שלא יעשה את זה, מי שלא ישתה יין לכבוד הגן המתחדש, הוא בעצם חוטא, הוא יישא את החטא על עצמו, הוא יענש. זאת אומרת, הה... הסיום של השיר הוא גזם. הוא מוגזם עד כדי הומוריסטי, מי שלא ישתה יין לכבוד הגן המתחדש, מי שלא ישתה יין לכבוד מלך הגן, הוא בעצם יענש. הדובר מנסח את דבריו כאיום מוגזם, אך למעשה המטרה ליצור הומור, מי שלא יחגוג את שחרור השושן, את פריחתו המחודשת, יישא בחטא, כלומר יענש. אנחנו יכולים לראות בסיום הזה שהדובר, המשורר, קושר בין מצוות חג הפסח, האביב, לפיה הכל יהודי נדרש לחגוג את היציאה מעבדות לחירות. ממש כמו שהשושן יוצא מהכלא, משתחרר אל החופש שלו, כך גם מצוות הפסח היא לחגוג את היציאה של העם היהודי מעבדות לחירות. וניתן לקשור את חג הפסח שמתרחש ממש באביב לבין התקופה, תקופת האביב שבו הטבע משתחרר מכבלי החורף ופורח מחדש. אנחנו יכולים לראות פה גם את הסממן היהודי וגם באמת את ההתחדשות עם בוא האביב. השיר רווי באמצעים אומנותיים, אני... ארצה לעבור עליהם. אז קודם כל, אם נסתכל על השיר באופן כללי, מבחינת המבנה שלו, ניתן לראות אחדות מטאפורית. אחדות, כלומר, כל התמונה, תמונת הטבע שמצטיירת, כמו שאמרתי בהתחלה, היא תמונה מטאפורית שמבוססת על האנשה. כל הצומח בגן... כמו שראינו, מתהדרים בבגדי מלכות חגיגיים, יש כאן משהו משותף לכל הגן, הם כולם לבושים בבגדים החגיגיים האציליים שיש, ואנחנו גם יכולים לראות שמבחינת המבנה, המשורר משתמש כאן בהדרגתיות. הוא מתחיל מן הכלל, מן הגן השלם, ולאט לאט יורד. קודם הגן, אחר כך הדשא, משטח בתוך הגן. אחר כך העצים תופסים שטח קטן יותר, אך הם לגובה. ובסוף, הפרחים הקטנים שממלאים. זאת אומרת, אנחנו יכולים לראות איזושהי תמונה שיורדת מן הכלל אל הפרטים הקטנים. לא סתם בוחר המשורר להעניש את הטבע, בכך הוא בעצם מאדיר אותו, הוא מעניק לו תכונות של בני אנוש, לא סתם בני אנוש, אלא... נסיכים, אצילים, כהנים ראינו, יוסף המקראי, כלומר, המשורר מאדיר את הגן בכך שהוא מעניק לו תכונות אנושיות. אנחנו יכולים לראות דוגמאות להנשה, לבש הגן, אתה הראה, יצא שוחק, שושן עבר, יצא ישנה, כל אלה אה, מתייחסים לבני אדם בדרך כלל. אלה שפה בשיר הם מתייחסים אל הטבע המתחדש והמפואר הזה. צימודים, אנחנו יכולים לראות שניים. אז דיברנו קודם על הכפילות של המילה עליו, כשבבית החמישי המילה עליו מתייחסת לעלים שלו, ובבית שש הכוונה למילת היחס על. שעליו הכוונה לכבודו. הצימוד המלא הוא באמת איזשהו קישוט בשיר, כפילות. צימוד גזרי, הכוונה למילים שנגזרות משורש זהה. אנחנו יכולים לראות אה, פעמיים מופיע השורש ח' ד' ש' בבית שלוש, בהתייחס לציצים, לפרחים הקטנים, חדש וחודש. כשהצימוד ביניהם או המשותף להם הוא השורש חדש. ההוא זה מבריח, לעתים הוא לשם קישוט בלבד, ולעתים יש לו גם משמעות. תשימו לב שבמקרה הזה כל בית מסתיים בצליל או. והצליל הזה הוא לשם הבעת התפעלות, מיופיו של הגן המתחדש, התפעמות, התרגשות. אז במקרה הזה לחרוזה המבריח, מעבר לקישוט שלו, יש גם אה, משמעות של הבעת פליאה. רמזים מקראיים, יש הרבה בשיר. אנחנו דיברנו על קטונת הפסים, אה, וכאן באמת הרמז הוא ליוסף המקראי, שהיה בנו האהוב של יעקב. אה, הגן המלבלב לבוש מכתונת הפסים. מצד אחד מעוררת אהבת המתבונן בו, כלומר כל מי שמגיע ומתבונן בגן, קשה שלא להתאהב בו, אבל מצד שני גם מעורר איזושהי קנאה, ממש כמו אה, האחים של יוסף, שקינאו בו על כך שהיה בן המועדף. מעיל התשבץ, גם עליו דיברנו, בגדו של הכהן הגדול, שנלבש אך ורק באירועים חגיגיים. השושן, Eh, שמתואר כמי שיוצא מבין משמר עליו, גם זה הרמז מקראי ליוסף, שלאחר יציאתו מבית הכלא החליף את סמלותיו ולבש בגדי ש... שזה eh, בגדים, בגדי חירות, מה שנקרא. יש פה גם אזכור נוסף לשחרור יהויכין, מלך יהודה. Eh, אנחנו יכולים לראות את הסיפור שמה בספר מלכים. שנקלע בבבל, וכשהוא השתחרר מהכלא וחזר, הוא בעצם השיבו לו את התואר, ולא רק שהשיבו לו את התואר, אלא גם רוממו אותו מעל כל המלכים השבויים שהובאו לבבל. כלומר, אנחנו רואים פה איזושהי התעלות. ממש בסוף, יש לנו עוד הרמז מקרי, האיש ההוא ישח את תואו, רמז למצוות חג הפסח. שבו יצא העם מעבדות לחירות, ועל כן דורש המשורר להרים לכבודו כוס של יין ולחגוג את המעבר הזה מעבדות לחירות. ותפארת הסיום, שדיברנו עליה גם, תפארת הסיום אני מזכירה שוב, כאשר הבית האחרון משנה את נושא השיר. אם השיר כולו עסק בתמונת הטבע המתחדש, הרי שהבית האחרון הם, מציג פה איזושהי תוצאה של ההכנה ושל ההתרחשות, שזה הקריאה לשתות יין. השיר הזה בבית האחרון משתנה משיר טבע לשיר יין, ויחד איתו גם משתנה הנימה, הטון. האווירה הקסומה והנינוחה מתחלפת באיום. מי שלא ישתה לכבוד הגן המתחדש ובמיוחד לכבוד השושן יישא בחטא. היו מוגזם עד כדי כך שהוא אה, אירוני, הוא מוריסטי. אני אנסה לסכם אה, ככה בגדול את הרעיונות שכן דיברנו עליהם. אה, אפשר להסתכל אם אנחנו מסתכלים על הגן אה, כעל איזושהי תהלוכה. צבעונית של הצומח בגן עם בוא האביב. מטרתו של השיר באמת להלל את הטבע עם בוא האביב, ולבקש את התייחסותו של האדם, לא להתעלם ממנו, זאת אומרת לעצור, להתבונן ביופיו של הטבע, ולחגוג את שחרורו של השושן, וגם את שחרורו של העם היהודי, מעבדות לחירות. האווירה החגיגית בשיר מסמלת את שמחת השחרור מן הכלא. כולם חגיגיים לכבוד, כולם שמחים וכולם חוגגים את שחרורו של השושן שכל כך ציפו לו. הכלא בשיר הוא עונת החורף והסתיו, שבה הפרחים היו סגורים בתוך העלים העוטפים אותם. כעת, עם ראשית האביב, הפריחה מתחדשת. הפרחים נפתחים בשלל צבעים. ומראה הטבע מרעיב ביופיו. לקראת ההתחדשות הזו, רואה המשורר חשיבות גבוהה בשתיית יין ובחגיגת הטבע המתחדש. אני רוצה להציג בפניכם שאלה למחשבה. תנסו לנסח לעצמכם אותם בהתאם לכל מה שדיברנו. תארו תמונת הטבע הכללית בשיר, כיצד התמונה מעוצבת, הכוונה באילו אמצעים רטוריים, אמצעים עיצוביים, בוחר המשורר לתאר את, ה... את הטבע, את הגן, ואיזו אווירה עולה ממנה. איזו אווירה עולה ממנה, אנחנו מתייחסים גם לחלק הראשון וגם לבית שש. אז בהצלחה לכם, להתראות.